שיט, התאריך כבר 17 ליולי ולאבא יש יום הולדת מחר. קמתי. צרצחתי שיניים, התגלחתי, עשיתי פיפי, הרמתי משקולות, אכלתי, ישנתי סיגריה של בוקר, שתיתי קפה של בוקר, קראתי עיתון של בוקר, נחתי. בקיצור, עשיתי הכל חוץ מלחשוב מה לעשות ליום הולדת של אבא. נשברתי, החלטתי ללכת להתייעץ עם אמא. אמא? אי אפשר. יונתן, מתוק שלי, ממש לא עכשיו, אני לא יכולה כרגע. בסדר גמור, אחרת אין לנו סיבה. אין לי מי לדבר. הלכתי להעיר את האחים שלי. אין לי מי לדבר. אין לי מי לדבר. בסוף הם קמו. מה? ישבנו וחשבנו מה נעשה ליום הולדת של אבא. נקנה לו מתנה? לא, אין לנו תקציב. נכתוב ברכה? לא, רגיל מדי. נשאיר לו שיר? אבא, חבר. עדיף שלא. המשכנו לחשוב ולהתווכח ולנסות לפתור את הדברים כמו שאנחנו תמיד פותרים אותם. עד שפתאום המוח של המשפחה הבריקה עם רעיון גאוני. איך לא חשבנו על זה קודם? נעשה לו סרט. בקיצור, אבא בן 60. הכל התחיל בשנת 1953, ביום ה-18 לחודש יולי, במושבה קטנה שנקראת רעננה. נוסף בן זכר, סנדוויץ', למשפחת בלובשטיין המאושרת. אחרי מלכה הבכורה ולפני דובי הקטן. ילד קטן, בלונדיני ורזה, עם חיוך כובש ושערות בחזה. ילד שובב בלשון המעטה עם יותר מדי אנרגיות. לדוגמה, פעם כשטיפסת על עץ ונפלת, איבדת את ההכרה, ואביגיגי החבר רץ לסבתא ואמר לו ששמוליק מת. וכשהיא טסה לבית החולים מצאה אותך בכלל בחדר גבס, אחרי שהספקת גם לשבור את היד בהמתנה. איי איי איי. אבל אם היו מחפשים טוב, היה אפשר למצוא בך גם כמה יתרונות. היית ספורטאי מצטיין, שחקן כדוריד בנבחרת רעננה. היית גם פעיל מאוד מבחינה חברתית. תמיד היית המסמר, אהבת להיות על הבמה, לשיר ולהופיע בבית ספר אוסטרובסקי שלמדת, בתנועת הנוער מכבי צעיר, ובכלל, תמיד היית מוקף חברים. עד היום. בגלל שהיית בחור גברי, התגייסת להנדסה קרבית. כמה חוויות עברת במהלך השירות. התקדמת לפיקוד והפכת להיות קצין, עד שהגעת לתפקיד קצין חבלה של בד אחד. מצחיק שהיה לנו את אותו רס"ר, ראיתו. מרגש מאוד. באמת מרגש. בגלל שלא סופקת מהשירות הביטחוני, המשכת בתחום והתקבלת לשב"כ. שם היית מאבטח אישים דגול ובכיר, הצמידו אותך לאישיות הרציניות ביותר. גם שם הצטיינת ועברת להיות ראש מדור חבלה של השב"כ. איזו תקופת זוהר. כל כך מרגש. במקביל למדת באוניברסיטת תל אביב מזרחנות. שם נתקלת בגברת המוכשרת עם הווספה. בגלל שהיית כזה ג'נטלמן, החלטת להרים אותה על הגב עד לכיתה 3 קומות כל בוקר. יש שיגידו שאתה פרייר, יש שיגידו שגאון. מאוד מהר אתה הבנת מה שלה לקח זמן, ואחרי 2 חתונה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אחרי 2 נולדה יעלי, וכדי שלא ישעמם לה הוספתם גם אותי, עוד אח וכלב. יחד עם חבר מהשב"כ עסקת בפיצוץ אבני שיש, הקמת מפעל ייצור שטיקים של ילדים, וגם ניסית קצת לעבוד על תיירים. בקיצור, לקח קצת זמן לחזור למקורות ולתקופת הזוהר, וכיום הפכת למרצה ולמדריך הנחשק ביותר בעולם בתחום הביטחון. לומר לך את האמת, אנחנו לא מתפלים. כל מי שמכיר אותך יודע שטמון בך אופי של אומן קומי ורגיש, שהבמה נותנת לו כוח ומוזיקה מרידה לו את העצמות. מדהים איך תמיד ידעת להיות גם ראש לשואלים וגם כשצריך, זנב לאריות. תמיד כיף להיות בחברתך. יש לך כישרון להתיידד בקלות עם כולם, וקל מאוד לאהוב אותך. לא סתם אתה מוקף חברים כל החיים. ערן, זיכרונו לברכה, אמירה, רמי, ספי, אורנה, שמוליק, דליה, ניקו, טובה, שאול, או כמו שאנחנו מכירים אותם, חבורת רעות. אורי וטל, סימונה ואבי, שימאלה ומירי, יונתן ועירית, והרשימה עוד ארוכה. אחד הדברים הבולטים ביותר אצלך, אבא, הוא טוב הלב שלך, והרצון הענק שלך תמיד לתרום לכולם. מאז שהיינו ילדים, היה חשוב לך להשריש בנו ערכי תרומה ועזרה לזולת, ולעודד אותנו לפעול כך. רצית שנלך לחוגים, לצופים, וכמובן שנהיה קרביים. טיילת איתנו בעולם וחיברת אותנו בצורה אבסולוטית לשורשים הארץ ישראלים שלנו. אז רצינו להגיד לך תודה. אבל בוא ללונה פארק
נרכב על הסוס הלבן. אבא לבוא לנו נפק, תראה, יהיה נהדר. אבא לבוא, אבא לבוא, אבא לבוא, בום בום בום. תודה אבא שאתה כזה אמיתי, סבלני, מצחיק ומפנק, שישבת איתנו שעות לבנות, לצייר ולתקן כדי שהכל יתקתק. תודה על שתמיד הסעת אותנו לבית ספר, לצופים ולצבא, ולא שכחת אף פעם להגניב לנו כסף בלי שנדע. תודה על רגעים של עידוד ותמיכה, וגם על חפירות אינסופיות בשעות בהן כל השכונה כבר ישנה. תודה על שהכל פתוח איתך ובאווירה טובה. לראות איתך סרט או לשמוע את המוזיקה שלך זו חוויה. תודה אבא על שנים של סנדוויצ'ים מושקעים לבית ספר עם לימונדה קרה, ועל פינוק של טוסטים עם אבוקדו או גבינה לבנה. תודה על שהחדרת בי את האהבה למוזיקה ורדיו מאז שאני קטנה, טרנזיסטור פתוח אצלנו בבית זה עניין שבשגרה. פעם שמעתי מישהו אומר, אנשים לא יזכרו מה אמרת להם, הם יזכרו איך גרמת להם להרגיש. בקטע הזה אתה כל כך רגיש. תודה אבא שאתה יודע להתייחס לכל אחד במיוחד, לתת מילה חמה או לזרוק מחמאה, כותב הברכות הראשי במשפחה. תודה על שאתה עיתונאי, שחקן, זמר, סופר ומשורר, הכישרון שלך הוא באמת משהו אחר. תודה ראשונה שאתה מכין לי את הקפה הכי טעים בעולם כל בוקר כבר 30 שנה, מתוכם 28 כבעלי. תודה שאתה הסו-שף שלי הכי מושלם, חותך, מקצץ, מגרד ושוטף, ובזכותך יוצאים לנו אחלה של מטעמים. תודה שאתה חבר שלי, תמיד מבין אותי ונמצא שם בשבילי. תודה ענקית שאתה מצחיק אותי הכי בעולם. תודה שאתה מתקן, מסדר, מבריק, פותח, סותם, מחליף, מיישר, בקיצור, בא על ידי זהב ומתקתק הכל. ותודה אחרונה שאתה הלאבר שלי. אמן, תודה רבה. תפסיקו להצחיק אותי אבל, אני צריכה לישון. תורים לך את הזין. מה אתה צוחק? פריז! טוב, אתם גרועים. טוב, תגיד לי מה, אתה אידיוט? למה? יונתן לא יותר מצלח. אבא! זה חסר. עוד אחד. אבא! חבר! יש! אורלי המלכה! אורלי המלכה! הנה בואי הנה ג'מיימה. טוב, קום. בסודה. נוזול, אידיוט. לא, רגע, הוא עבר פה הסתום הזה, סגרי. סע, דפוק, סע. ממש לא. זה דפוק. פריז! פריז.